ביום שבת בשעה 6:30 בבוקר שמחת תורה החלה המתקפה האכזרית שתוכננה בקפידה במשך שנתיים. המפתח היה אלמנט ההפתעה. הכל החל במטח טילים כבד לעבר אזורים רבים בישראל. בחסות הטילים התקדם כוח החלוץ, כמה מאות מחבלים מיחידת האליט נוח'בה שמתמחה ומתאמנת בדיוק לרגע הזה, חדירה לשטח ישראל. תנועתם בתוך הרצועה לעבר הגבול הייתה ככל הנראה דרך מנהרות, כדי שלא לעורר חשד. כאן הגיע שלב המפתח לכל המתקפה, פגיעה במערך התצפיות המשוכלל של צהל, מערכת רואי יורה, באמצעות רחפנים ומטעני נפץ ממוקדים. מה שראינו במהלך הפתיחה זה הטלה של חימושים קטנים. דברים האלה הם דברים שהם ברמה של מוצרי מדף שמוכרים בעולם. השלב הבא, פגיעה בגנרטורים ובהספקת החשמל לגדר ולרשת הקשר של המוצבים, וניטרול מערך המצלמות שאמורות לחזק ולגבות את אמצעי ההגנה. כך למעשה קרס בקלות כל מערך הגילוי הטכנולוגי. الله اكبر والله الحمد هاي الشغل الطيب هاي الشغل الله اكبر כשהעיניים והאוזניים של מפקדת אוגדת עזה מנוטרלים, ניתן האות לפריצת הגדר בכ-20 נקודות לכל אורך הגבול. هم ابناء الشيخ احمد ياسين هم ابناء الشعب الفلسطيني يستعيدون غلاف بما يسمى غلاف غزه هذه كلها اراضينا اخواننا. הכוחות התוקפים היו מוכנים היטב לטנקים הבודדים שהוזנקו ופגעו בהם בטילי נונטט וברחפנים. جميع من داخل هذه الدبابه تم خطفهم قبل قليل من قبل عناصر كتائب القسام ولا ناتينهم بالجنود الناقبه لهم بها. אחר שחצו את הגדר, המטרות הבאות היו בסיסי ומוצבי צהל הפרוסים לאורך הגבול. כאן נכנס לפעולה הגל השני של התקיפה, שמנה כבר יותר מ-1,200 מחבלים. במוצבים האלה אין מספיק חיילים שיכולים להתמודד עם כוח תוקף כל כך גדול, בוודאי לא בשבת, מה גם שרבים מהלוחמים שהו באותה העת במרחבים מוגנים בשל ירי הרקטות. המחבלים תקפו וכבשו את מפקדת אוגדת עזה, הלב הפועם של הזירה, את מעבר ארז בצפון הרצועה, מוצבי התצפית נחל עוז וכיסופים, והחזיקו בהם במשך שעות ארוכות. المفاجأة كانت أن هذا الجيش انهارت هذه الفرقة بأسرع كثيرا مما توقعت قيادة القسام. يعني كان التقدير أنه ستكون معركة تستمر لساعات طويلة. الفرقة انهارت خلال وقت قصير مثالي. الآن قواتنا في حبون يزدرة من رعيم باتجاه قطاع غزة. משנוטרלה ההגנה הצבאית, הדרך לפגיעה באזרחים הייתה קצרה. כל חוליה קיבלה יישוב מטרה וגודלה היה בהתאם. על קיבוץ בערי הגדול, למשל, הסתערו יותר מ-100 מחבלים. כמה חוליות נפרסו בצירים הראשיים, הקימו מחסומים ותקפו שוטרים למנוע זרימה של כוחות תגבור. מי שבאו לעזור לא שיערו בנפשם איזו כמות וכוח אש יעמדו מולם. وحققت انجازا عملياتيا وعسكريا غير مسبوق في تاريخ الصراع مع المحتل على ارض فلسطين. כפר עזה, יש מחבלים, אנחנו 4 שוטרים בקיבוצים זיקים, כרם שלום, ניר עם, סעד ואלומים הצליחו כתות הכוננות בקרבות הירואיים להדוף את המחבלים. קיבוצים אחרים נכבשו. באותה עת חגגו בחניון רעים אלפי בני אדם במסיבה, בלי לדעת שעשרות מחבלים מאגפים אותם מכל הכיוונים, ברגל ובכלי רכב. בקצתם מחופשים לאנשי ביטחון, כך לפי העדויות. הם הגיעו לטווח קצר מאוד מהמבלים ולא הותירו להם סיכוי. תוך כדי מנוסה אנחנו רואים אנשים שחוטפים כדורים ונפצעים, אנשים שמסתתרים מהחילופי אש, מזרקים לרצפה. הערכה היא כי חלק מהמחבלים שפשטו על המסיבה היו אלה שחדרו במצנחי הרכיפה והצליחו לנחות בעומק השטח,
כך נוצרה מתקפה מכמה כיוונים בשטח רחב יחסית. ניסינו להתחיל לברוח, אבל בעצם ראינו שכל הכבישים מסביב ממש חסומים ואין לנו איפה לברוח. אנחנו קולטים רכב מתקרב אלינו במהירות ומתוכו יורדים כמה מחבלים ומתחילים לראות עלינו. הטבח במסיבה נמשך עד השעה 12 בצהריים. שעות רבות שבהן לעורף ולפיקוד הישראלים אין שום מושג מה מתרחש באמת. אין שום מושג עד כמה עצומה ואכזרית המתקפה. אזרחי ישראל, אנחנו במלחמה. לא במבצע, לא בסבבים, במלחמה. באשר למחדל הישראלי, ככל שחולפים הימים מבינים יותר ויותר שהיה אפשר למנוע, בוודאי לצמצם מאוד את היקף הזוועה. The stunning revelations raise questions as to how Hamas was able to train so openly, so close to the border for so long, and why Israeli officials were unable to pick up on and prevent the October 7th attack. סימנים היו, האימונים האינטנסיביים של חמאס ליד הגבול, ההפגנות ליד הגדר שבמהלכן נעשו כנראה פעולות מקדימות כמו הנחת מטענים. גם בליל התקיפה זוהתה פעילות חריגה ברצועה שגררה הערכת מצב בתוך הצבא. בסופה נקבע שמדובר באות תרגיל. אני נאלץ להזהיר את אזרחי ישראל, אנחנו מתקרבים קרבה מסוכנת לאימות אלים רב זירתי. לפי דיווחי מערכת הביטחון, מספר ההתראות ביהודה ושומרון הוא חסר תקדים. גם האירועים האחרונים ליד הגדר בעזה הם בדיוק הסוג שהוביל בעבר לסבבי לחימה. על דבר אחד אין עוררין. חמאס תכנן את המתקפה לפרטי פרטים, כולל מפקדים בשטח שניהלו משימות בזמן אמת, עד לרמה הפרטנית ביותר. הוא הציג שיטות לחימה מודרניות שעיקו את צהל בתדהמה, בין היתר בזכות ידע וכלים שמספקת להם איראן. להכניס לדוגמה לסל היכולות של חמאס רחפני תקיפה, צוללות לא מאוישות, יכולות בסייבר, שיכולות גם להתגבר על כיפת ברזל. זה דברים שהוא מקבל מאיראן, והופך אותה מעוד ארגון טרור פלסטיני עם יכולות מסוימות, למשהו שהוא כבר בסדר גודל אחר. התמונות האלה של מחבליו צועדים בנחת בשדות הפתוחים של חבל אשכול, לא חוששים, אפילו לא דרוכים, מעלות שאלות מייסרות, שכרגע לפחות אין להן תשובות.